הפסוק כותב, ומלכי צדק מלך שלם מוציא לחם ויין, והוא כהן לאל עליון. אומר רבי יעקב אבור צרה, מרן אביר יעקב, הוא אומר, יש רמז נפלא בפסוק, מלכי זה 100 בגימטריה, וזה רומז למצוות 100 ברכות שחייב אדם לברך בכל יום, ובכוח המצווה הזאת זוכה בן אדם להרבות עליו את מידת הרחמים ולהכניע את מידת הדין. איפה אתה מוצא את זה? הוא אומר שאתה תמצא שהמילה לחם בהמשך הפסוק היא עולה בגימטריה 78, שם הוויה זה 26, 26 הוויה זה מידת החסד והרחמים, כפול 3 יוצא לחם. לרמוז שבזכות מצוות 100 ברכות שאדם מברך בכל יום זה מלכי, הוא זוכה לבטל ולהסיר מעליו את מידת הדין ולהשרות עליו את מידת החסד והרחמים. וזה מה שכתוב, וזה כוונת התורה שאומרת, הוא מלכי, צדק, הוציא לחם. לחם זה שם השם. לחם מהברכות, הרבה חסדים של הקדוש ברוך הוא. והמברך את ברכותיו כראוי במתינות ונחת, עליו נאמר, והוא כהן לאל עליון ויברכהו. כלומר, כמו שהכהן מברך את העם בברכות נעלות, ככה גם איש זה מברך את הקדוש ברוך הוא, ויש לאדם, וכי יש לאדם זכות יותר גדולה מזאת לברך את הקדוש ברוך הוא ב-100 ברכות בכל יום. המצווה הזאת לברך 100 ברכות בכל יום, גם אברהם אבינו היה זהיר בה מאוד, היה משתדל כל יום לברך 100 ברכות, כי הוא ידע שהברכות שנאמרות בכוונה, והן עושות נחת רוח גדולה מאוד לריבונו של עולם. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא בתחילת הפרשה, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך אל הארץ אשר אראך, לך לך בגימטריה 100. זה רומז למאה ברכות שהקפיד אברהם אבינו לקיים אותם כראוי, והודיע לו הקדוש ברוך הוא אל הארץ אשר אראך, שעיקר ההשפעה של הברכות, שאתה מברך את הקדוש ברוך הוא על ידי 100 ברכות, זה בארץ ישראל, כי שם המקור הקדושה. לכן נתחזק בעזרת השם, על פי מה שלימד אותנו מרן אביר יעקב, נתחזק ב-100 ברכות, וככה הקדוש ברוך הוא יהפוך את מידת הדין למידת חסד ורחמים לכל עם ישראל בעזרת השם.